שמי ארנון, אני בן 28. שמי זוהר שפירה. לי קוראים מיכה. אני אילן, אני בן 27. אני עידן בריר, בן 30. קוראים לי עמית לוי, אני בן 27, גר בירושלים. שמי אייל קנט. אני תמר שוורץ, בן 29, גר בירושלים. קוראים לי אבנר גבריהו. ועדיין לא הבנתי את העניין הזה שהמטרה זה להטיל מורה. זאת אומרת שהמטרה היא לא למצוא את הטרוריסטים. כל מי שעיניו בראשו יכול לראות שזה לא עניין ביטחוני. זה פשוט להטריד את האנשים. מה הפקודה שעשיתם הפעילות הזאת? זה שיבוש אורך החיים. הם בעצם לשבש את השגרה של האוכלוסייה, או ליצור איזושהי תחושת, אף אחד לא משתמש במילה הזאת, אבל זה ברור שזה ליצור איזושהי תחושת פחד. הרתעה. המשימה שלנו היא לגרום לכל הפלסטינים להרגיש שהם לא יכולים להרים את הראש. That was actually our defined mission, to make sure that to instill fear in the hearts of Palestinians in Hebron. And that's exactly what we did. ובעצם באים להראות מי בעל הבית. אמצע הלילה, ספירות, רימוני הלם. להביא מחסניות של כדורים ללא קליה ולראות אותם, לזרוק רימוני הלם, לעכב אנשים סתם. לרסס את השכונות הפלסטיניות בצורה הכי לא ממוקדת שיש. זאת הייתה המציאות שיצרנו שם. זה היה מציאות של בהלה והיה מציאות של השתלטות על מרקם החיים היומיומי. אנחנו שלטנו במקום. לשבור להם את הרוח, לשבור אותם. לשבור אותם זה אומר שיחקו, ושיהיה להם בד על העיניים, שתכסו להם לא יפה, ושיכתבו מוות לערבים על השכפת. אם זה ילד בן 15, ניקח ילד בן 15. אם זה יהיה ילד בן 9, ניקח ילד בן 9. בלי ממש לחשוב יותר מדי. הגענו לבית בתוך כפר פלסטיני, ועצרנו שם ילד בן 14 שהיה אמור להיות לו איזשהו סוג של מידע, ויחד עם שני חוקרי שבק עינינו אותו במשך לילה שלם עד שהוא מת. זה פשוט מטורף, אנשים לא מבינים. אנחנו הורסים חיים של בני אדם על בסיס יומיומי. וזה פשוט היה נוראי מה שעשיתי להם. פשוט ממש כמו מניקים, עברנו בית, זה היה נורא. הגישה היא לפתוח באש, ו... הסיטואציה עצמה היא לא בסדר, הסיטואציה עצמה היא לא מוסרית. אין באמת שום ראייה של זכויות של האנשים האלה. התקשורת הישראלית לא מספרת את האמת, ואנחנו כחברה עושים הכל כדי לברוח מאחריות. ואני חושב שחברה הישראלית צריכה להבין מה היא עושה, אין לה מושג מה היא עושה. כאילו, בחברה הישראלית מעדיפים לא לדעת על מה שקורה שם. וזה כאילו העוול הגדול, לא מספיק מה שאנחנו עושים, אלא גם זה שאנשים לא רוצים לראות את זה. מבינה שיש פער מאוד גדול בין איך שאת גדלת ואיך שאת חונכת, בין מה שבאמת אשכרה קורה בשטח. They don't know that 99% of what we did there was destroy people's property, destroy their lives. זה גם, אני תמיד חושב שאמא שלי הייתה יודעת באמת מה עשיתי ואיפה הייתי, הייתה מביאה לי סטייה, לא? ובצבא אני נתקלתי במציאות שאני לא הייתי מודע לה. תוך מחסומים, תוך מעצרים, תוך מציאות אלימה יומיומית, שאני ידעתי שהמשפחה שלי לא הייתה מודעת לה, ואנשים בתל אביב לא רוצים לדעת עליה. יש מציאות מסוימת, כשקורית בשטח, חיילים מפנים, חיילים בוזזים, חיילים מרביצים, אנחנו כובשים, יש מחסומים, המון המון דברים. ויש את המציאות שעליה יספר לך כל אזרח ישראלי ברחוב בתל אביב. הצבא הכי מוסרי בעולם, פועלים לפי הנהלים, הכל בסדר. ויש פער ענק. ענק בין מה שקורה בשטח לבין מה שחושבים שקורה בשטח. ואם חבר'ה כמוני לא יספרו את מה שאנחנו כחברה עושים בשטחים, אף אחד לא יספר את הסיפור האמיתי. ואנחנו יודעים טוב מאוד מה קרה שם כששרתנו. ולכן אני חושב שיש לי פשוט אחריות בסיסית, בתור מי שחווה את זה, לפחות לתת את הקול שלי של... I feel like I'm terrorizing people. I feel like I am the terrorist. All the topics I've researched over the years, what's really taking place between Israel and Palestine has proven to be one of the most manipulated and deceptive. Now, because of this, I've compiled first-hand testimony from more than 50 former IDF soldiers, from checkpoint police to ex-special forces and beyond, that were actually there on the ground and in some instances are confessing to crimes that they themselves committed. Now, what this allows us to do is bypass the well-intentioned but often misguided Israeli citizens, the propaganda of the politicians and the establishment media, and the so-called social media influencers and otherwise sensible individuals that have simply succumbed to the trappings of tribalism.
Now, to keep it simple, I've broken down this game-changing testimony into three parts. The first outlines how these young soldiers are indoctrinated to hate and fear all Palestinians, which naturally clouds their better judgments and makes them extremely irrational and dangerous. The second is the very disturbing testimony detailing the Israeli government's methodical blueprint for targeting and terrorizing Palestinian civilians. And then the third round of testimony details an undeniable policy of segregation, apartheid, and double standards. So let's get to it. As a child in Israel, you are being brought up in a very strong Zionist militaristic education. There's an education system that teaches racism in a very subtle way. Growing up in the Israeli educational departments, you understand that all the Arabs hates you. והם פשוט מחדירים למוח בצורה סיסטמטית שכל דבר הוא מסוכן. סאלם זה כנראה מגיע מהמחת כזרה, הוא אומר, סאלם זה כן שרעות, יש שם מחבלים אחד אחד, וזה בתודעה שלך. היום אני יודע שסאלם זה מהכפרים היותר רגועים בשטחים. And this idea that we don't need to make a difference between Hamas operatives and civilians isn't just something that you feel inside and you kind of wanna feel and you might feel ashamed of it. It's completely normalized by the highest ranks. זאת אומרת, לפני שאתם נכנסים בכל התדריכים, אף אחד לא מזכיר את הנושא הזה של חפים מפשע. לא מזכירים אותו. לא מזכירים אותו, ואם מזכירים אותו, זה במובן שאין חפים מפשע, כי כל מי שנמצא שם הוא אויב. אתה כלוחם לא מבדיל בין אזרח פלסטיני למחבל. כולם מחבלים. This is a process that you start in a very early age, being enforced inside your boot camp, and later on when you're going into your service, when you do not see human beings in front of you. Do not believe their sorrow, do not believe their smiles, do not believe their feelings. They are subhuman. אתה מבין, וככה מאוד, וככה מאוד בפשטות, אתה מבין שלפלסטינים אתה לא חייב להתייחס כמו שהיית מתייחס לבני אדם. ומה שאתה עושה, אתה עושה פשוט דה-הומניזציה של האנשים. ואז קל לך פשוט להיכנס, להשתלט על בית של מישהו, וזה נראה לך בסדר גמור. היינו קוראים להם אמיץ של הזבל. או כל מיני דברים כאלה לערבים, לפלסטינאים, שזה כאילו הדבר, הסוג בן אדם הכי נחות שיש. I mean, going into the military, you're already going so full of hate and fear. You don't need much to be very aggressive, violent, and racist toward Palestinians. Now, once these young and highly impressionable soldiers have been thoroughly intoxicated with these extremely irrational emotions, they are then given unprecedented personal power to take all of that pent-up anger, all of that pent-up hatred, and then take it out on the population that they have been brainwashed to believe is their inhumane and evil enemy. קבל את הממלכה הקטנה שלך, אין אף אחד שבאמת מפקח עליך. היא ממש שולטת. זה הממלכה שלי, זוהי הממלכה שלי. אני בתור חייל מקבל כוח עצום לידיים. זאת אומרת, אין פה כל המחשבה, גם בתור חיילים היא כזאת, מותר לך לעשות בעצם מה שאתה רוצה. היא מאדם מאוד שלב ורגוע לאדם מאוד אלים ואגרסיבי. זאת אווירה של לעשה מה שאתה רוצה. אנחנו יכולים לעשות להם הכל, מתי שבא לנו. אם היית אומר לי כשהייתי בתיכון, שאני הולך לזרוק אנשים מהבית, שאני הולך לרסס כדורים חיים בשכונות אזרחיות, שאני הולך לבזוז, הייתי אומר לך, אין מצב, מה זה זה? זה רק חוליגנים, קלגסים עושים דברים כאלה. ושנה אחרי זה, מצאתי את עצמי בתוך הנעליים האלה. אתה כבר נכנס יותר ויותר ויותר, וזה אין משהו שעוצר אותך. תעשי מה שאת רוצה, אף אחד לא עוצר אותך לכיוון השלילי, כאילו לכיוון האלים. בכיוון השני יצרו אותי כל הזמן. לאלימות, עד רבה, תתפרעי. וזה לא רק אני, זה אנחנו. זה אנחנו כפלוגה, זה אנחנו כחיילים בשטח, זה אנחנו כל האנשים סביבי, ככה התנהגו. The second round of testimony details a calculated policy of targeting and terrorizing innocent civilians. Let's start with something called demonstrating presence. הפגנת נוכחות זה שם, בעצם שם מכובס, סוג של הצקות לאוכלוסייה המקומית, לפלסטינים בכפרים. אם אתה נכנס פנימה לתוך הצעירים, אתה יורה באוויר, אתה יורה, אתה עושה רעש, ירגישו אותך, כן? אם כמו למשל להיכנס לתוך הכפר באמצע הלילה ולראות פצצות תאורה, ולזרוק רימוני הלם. בשעות קטנות של הלילה, דופק בדלתות, מאיר אנשים. ומסתובבים למעלה בשכונת הבוסנה, ויורים. זאת אומרת, יורים על פנסי רחוב, יורים על דודי שמש, זורקים רימוני גז והלם, אקראית ברחוב, עושים רעש, עושים המון רעש. באמצע הלילה הולכים, זורקים רימוני הלם, עושים בומים באמצע הרחוב, מדליקים מדורות, יורים באוויר, דופקים על דלתות, עושים רעש, היינו פה.
ובעצם הפעילות הזאת אמור להפגין נוכחות, להראות לתושבים פלסטינאים שצהל נמצא כל הזמן. אנחנו עברנו פשוט במשך יום שלם בית בית, חיפשנו שם שום דבר בעצם, כי ידענו מראש שהמטרה של המיפויים האלה זה רק להראות שאנחנו שם יותר מלמצוא משהו קיים. כל הזמן מישהו משגיח, העין של מישהו פקוחה כל הזמן. בעצם בגזרה ואין רגע שאפשר לדעת מה ואיפה הם יהיו. חיילים בכל מקום. אחת הדוגמאות, היינו נכנסים לבתים נטושים, והממ"מ שלנו היה מין לייזר אדום כזה על הנשק. הוא פשוט היה באמצע היום מקרין עם הלייזר האדום על כל מיני סוחרים ואנשים שעוברים. פשוט שהם ידעו כל הזמן שאנחנו שם, כל הזמן שיש צבא בכל רגע נתון. Now, as insane as that all is, it just gets crazier, guys. Next, you're going to learn about how they have a policy for randomly invading and taking over civilian homes. And as you watch this, please try to imagine that this is your home and that this is your family. זה בעצם כאילו, אתה יודע, נכנסים לבית, מעיפים את המשפחה החוצה, נותנים להם איזה חצי שעה לארוז את הדברים, ופשוט זורקים אותם החוצה מהבית, ובמשך, המקרה הזה זה פשוט במשך כמה חודשים שלמים ישבנו בתוך הבית, הפכנו את זה למוצב צבאי. כבר אנחנו לוקחים את המשפחה, שמים בתוך חדר נפרד, ושם המשפחה עומדת לגור לתקופת השהייה שלנו שם, ואנחנו גרים בבית, לפי, תלוי כמה, אם זה צוות קטן, או כל המחלקה גרה בבית, לפעמים זה היה ליום, ללילה, לפעמים זה היה ליומיים, לפעמים זה היה לחודשיים. מסביר לאנשים שאתה צריך את הבית שלהם לסיבות ביטחוניות, ומרכז אותם בחדר אחד. נכנסים לתוך הבית, מרכזים את המשפחה בחדר אחד. נכנס לבית, נועל את המשפחה בחדר, או במרתף, או בקומה למטה. אם הם מתנגדים, אז באלימות. זאת אומרת, כאילו אנחנו הדיירים החדשים, בלי שום מחשבה שבעצם החרמנו להם בית, בלי שום מחשבה ש... טוב, אולי זה שלהם, והאם יש בזה משהו מוסרי או לא? ובדרך כלל בכאלה מצבים, כמו שקורה בכאלה מצבים, זה מהר מאוד השירותים מסתמים. ובעצם הפתרון לכאלה מצבים זה שאתה לוקח קצת חול, ושם לך ככה רימה של חול, וכל אחד שצריך את שירותים, שצריך לחרבן, חופר לעצמו ככה בתוך החול, חרבן ומחסה. וככה בעצם זה הגיע למצב שקומה שלמה הייתה מלאה בחול מלא מלא בצורה שלנו. קצת שוברים חלון פה, שוברים ויטרינה שם. המון זבל מהאוכל שאנחנו אוכלים ארוחות צהריים, המון בוץ. לאט לאט, זאת אומרת, הבית פשוט נחרב לחלוטין. שוברים והופכים את כל הכפר. ממש, כאילו, הופכים, אין בית בכפר שלא קיבל את ה... כאילו, הפכו אותו עד היסוד. בשביל לחפש את הנשק ולחפש את החבר'ה שם, לא מצאנו כלום. כמובן שלא מצאנו כלום. לא, נכנסים באמצע הלילה והופכים את הבית. אף פעם לא מצאנו נשק או משהו בסריקות האלה. וגם לא הייתה איזושהי מטרה, מה שנקרא, ביטחונית לדבר. זה לא היה אזור מסוכן, וזה לא היה אזור שבו שהו... איזושהי אינדיקציה שיש שם איזה משהו שבגללו צריך לחפש. שוב, פשוט כי זה משהו שמפקד של סיור יכול להחליט עליו. אני הייתי זה שצריך להביא את הכוח לתוך בית. לא רק שהוא לא היה שם, לא רק שלא היה לנו איזשהו חשש שיש שם מישהו... מסוכן או חמוש, זה הייתה הכוונה. וזה עצם הכניסה לבית, זה מה שחשוב פה. זאת אומרת שהאנשים יחיו תמיד באי ודאות. לייצר לאנשים את החוסר ביטחון הבסיסי הזה. ומתי הם ילכו לישון, אם צבא יכול לבוא היום בלילה. לא מדובר פה במחבל, אלא להפך. לא מדובר פה באדם אישיות צבאית, אלא לא ספק בבן אדם תמים שנבחר בגלל שהוא היה תמים. ואני זוכרת גם שבאותו רגע... חשבתי שמה היה קורה אם היו נכנסים אליי הביתה באמצע הלילה ומישהו היה ככה עובר עם אבא שלי בחדר, מחדר לחדר והייתי מסתכלת מהצד והייתי רואה את ההשפלה הזאת. עכשיו הוא מכוון להם את הנשק וצועק עליהם, תעופו אחורה, תעופו אחורה. ואתה קולט שמה יש שם, סבא וסבתא, שניהם בני 60 ושני נכדים שלהם, בני איזה 4, 5 ו-6 ו-7. הם בהיסטריה, בורחים לצד של החדר, הילדים רצים לסבתא, מחבקים לה את הרגל. מבועלים. אחד מהחבר'ה בצוות, היה עם הנשק, היה לו נשק עם הטול כזה, נורא אימתני, על המשפחה, זאת אומרת, כיוון על המשפחה. ילד הקטן רצה ללכת לשירותים. הקש הזה שהם לא הלכו לשירותים, וילד הקטן הזה פשוט השתין במכנסיים. וזה החוויה שהם חווים פעמיים, שלוש, ארבע פעמים בשנה, פשוט כי הבית שלהם נמצא במקום הלא נכון, בעיר הלא נכונה, במדינה הלא נכונה. ילד הקטן הזה, הבוכה, ואבא של החוסר אונים הזה, זה... Now, to help put all of this madness into further perspective, I've actually managed to track down some real footage of a random home interrogation, and then coupled that footage with some soldier testimony to help you understand what the real goal behind this is. How are we? Good. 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 Good.
כולו נעים. כולו. כולו נעים. כולו להון. כולו מזרר, אין לך עם הון, צעד. כולו הלד להון. תמיינו אליי, חרם, יעני פייה מזרר. עכשיו, קדימה. בוא תסתכל עליה, כולו. כולו הלד להון. כולו נעים, זריר. כולו הלד להון. אתה רואה את ועד זריר, למה שוב בן יליל, ושוב כשאין ההון, רח ימות חוף וסולעי. בימש, בימש, תחפיש, תחפיש, תחפיש. תחפיש, ג'יש, תחפיש. هذا عمره شو اسمه 8 سنين ها 8 8 8 هذا شو عمره وهذا عمره 11 سنه ها 11 فايو هذا وداي شيش يا بجاع هون بس تحاول خافش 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 جيش جيش بده يتفرج هون حاول شوف شو بده جيش هذا صغير برضه هذا عمره 9 سنين فيو تمام تصحى عد قصاي قصاي انت ولد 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 قصاي حول الجيش بده يشوف هذا شمالك حول اطلع حتى حتى روح اشرب من المي اول شيء حاول عداي ما قرر خطوه ايش هذا من السلك من ايش هذا السلك بيلعب عند الحمام طب قديمه تصلم بطه كلهم اه كل حد من الناس شام انت بشوط بقى مميوت الملكير ومصلمهم وانا كيو خيال صغيره كده انا بمت اوسه ده انا كيو مصلمهم وما الدبر المعنيان זה שהתמונות פשוט נשארו אצלי איזה חודש. אף אחד לא בא לקחת אותם, אף אחד לא בא, אף מ"פ, אף מג"ד, לא שאלו על זה, לא קצין מודיעין, לא לקחו את זה. פשוט הבנתי שהדבר הזה הוא היה סתם, הוא פשוט היה כדי להיות שם. הלאה, מי עכשיו? מצוין. שהוא יסמן את זה, אתה תכנס באמצע? הוא לא ידע שהוא עצמו. עדיין הוא עצמו. כאילו, זה לא שצילמתי תמונה וכתבתי על המספר של התמונה ושמנו אותה על הדף ביחד עם המיפוי. מה הפקודה שעשיתי לפעילות הזאת זה שיבוש אורך החיים, לא עוצרים אף אחד, לא לוקחים אף אחד לחקירה. זה פשוט נכנסים, מפריעים להם, מעירים אותם, ממשיכים לחדר הבא, ממשיכים לבית הבא. סלמת. יש חייך, חרס. ועדיין לא הבנתי את העניין הזה שהמטרה זה להטיל מורה, זאת אומרת שהמטרה היא לא למצוא את הטרוריסטים, אלא שכולם יפחדו ממך פחות או יותר. The next insane policy is randomly arresting innocent civilians just so the military can practice. היו מעצרי דמה. רק שההבדל היחיד בין זה לבין מעצר זה שאין שם את מי לעצור. מעירים משפחה, עושים את כל מה שאתה גם ככה קשה לעשות במעצר, אז אתה עושה אותו עכשיו לשם איזשהו אימון. אז עושים מעצר דמה. מה זה מעצר דמה? כמו מעצר רגיל, שבמעצר רגיל אנחנו מגיעים לבית, ואנחנו סוגרים עליו, ומתקוד את הרחובות מסביב, ועם מערכת כריזה, צועקים צאו מהבית, או זורקים רימוני אלם. והמפקץ. מפקד הצוות קרא לכולם לשיחה, הוא אמר אנחנו הולכים לעשות מעצר דמה. שם בפנים הולכים לבצע תנועה לילית בתוך הכפר ולהשתלט על בית. ובעצם כולנו ידענו שזה סוג של כזה, אנחנו משחקים משחק כדי להתאמן. אז גם היינו עושים מעצרי דמה, שהם לא משתייכים באיזשהו ארגון טרור, שאין נשק בבית, שאין דברים כאלה. יודעים שהם אזרחים תמימים, יש חוליה שנכנסת, אולי עושה סריקה בתוך הבית, לוקחים בן אדם לכמה שעות ומחזירים אותו. And if all of that isn't mind-blowing enough, the Israeli military actually has an unwritten policy of using Palestinian civilians as human shields. שכניסה לבתים, מה שהיה מקובל זה להשתמש בשכן. מר שכן, בעצם מישהו שהוא מגן אנושי,
והוא בעצם משמש לנו המגן האנושי מפני איזשהו טרוריסט שנמצא בפנים. נוער שכן זה כשאנחנו יודעים שיש מחבל, קיבלנו מודיעין שיש מחבל שיושב באיזשהו בית, אנחנו צריכים ללכת לאסוף אותו, ואנחנו פוחדים מדי לדפוק לו בדלת לבד, ואנחנו צריכים ליצור לעצמנו איזשהו מגן. אנחנו מוצאים את הדרך הכי טובה, זה מגן אנושי. נוער שכן זה שבמקום שאנחנו חיילי צהל נדפוק על הדלת, נפרוץ את הניכנס לבית כדי לעשות שם, לעצור מישהו, אז פשוט מביאים, בן דוד, שכן, מישהו מהסביבה, מישהו פלסטיני, אומרים לו, אתה תלך עכשיו. זה כל הזמן נקרא נועל שכן, ואז נועל שגריר, ואז נועל בן דוד. שינו את השמות כדי שלא נעבור כביכול על החוק. אנחנו לוקחים מישהו שגר קרוב, והוא פותח לנו את הדלת, הוא נכנס גם לפותח ארונות, הוא עושה, ככה אנחנו שולחים אותו לפנינו. חשוב לדעת גם, שהרבה פעמים הנועל הזה נעשה עם אנשים זקנים, או עם נשים. או עם ילדים, כלומר הכניסו גם ילדים לתוך בתים, להדליק אורות וכולי. היינו צריכים להביא אדם מהבית הצמוד, שיבוא איתנו לשכן שלו ויעזור לנו להוציא אותו מהבית. אני יודע שגם היום זה נעשה ביחידות, ואני יודע שדובר צהל אומר שזה לא מתקיים. עולים בקשר, טוב, יש פה חפץ חשוד, בבקשה לשלוח חבלן. אומרים לנו, תמצא מקומי. שיזיז את זה מהכביש. והתגובה שקיבלנו בקשר זה הוראה של המחת, והסיפור העצוב והשמח זה שהבן אדם בסופו של דבר הזיז את זה, ולמזלו ואולי גם למזלנו לא קרה שום דבר, אבל השתמשנו בו בתור מגן אנושי. And then lastly is the persistent policy of harassing Palestinians through curfews and checkpoints. תנסו לדמיין חיים בעיר מבלי היכולת לנוע בה. תנסו לדמיין ללכת לבית ספר, ללכת לשוק. תחשבו שיש מחסום בכל מקום. מחסום בין כל חלק של העיר לכל חלק של העיר. למחסום, מרקרנו לו מחסום חנק. חנק. ככה זה היה. וזה באמת, כאילו, זה הייתה המטרה שלו, לחנוק אותם, כאילו. מחסום אמור לתפוס טרוריסטים. זה מה שהמחסום אמור לעשות. מחסום אמור לייצר את השרירותיות. שרירותיות שמכניסה פחד אמיתי בפלסטינים בשטחים. ושוב, לאט לאט אתה מבין שבעצם אני לא... זה שלא ייכנסו וייצאו מג'נין זה לא כזה חשוב. מה שחשוב שלא תמיד יוכלו להיכנס או לצאת מג'נין. זאת אומרת, זה יכול להיות פתוח פעם וזה יכול להיות סגור כאילו. כל מי שעיניו בראשו יכול לראות שזה לא עניין ביטחוני. זה פשוט להטריד את האנשים. היא הובהר לה שמי שולט כאן. בפועל זה אומר שאלפי אנשים שאמורים להגיע לעבוד, היום לא יגיעו לעבוד. וזה לא שמודיעים להם מראש. וההוראה שקיבלנו זה שאף אחד לא עובר היום. שום היגיון מבצעי, לעצור את העובדים שהולכים לעבודה, את המכליות מים. הם כל הזמן מורכבים ומורכבים, ועל מה? זאת אומרת, על מה? כי החייל או החיילת והם דם שעוממים. לא כי באמת יש לזה, לא תגיד עכשיו קיבלתי התראה, לא תגיד שאני יודעת שיש עליו איזשהו מידע מודיעיני, כי משעמם לי. 4:30 בבוקר, אלפי אנשים במחסום. בן אדם הזה הגיע והספורט היומי שלו של 4:30 בבוקר, סידר את האנשים בשמיניות, בשורות מולו של שמיניות, לקח 8 תעודות זהות, קרא את השמות, אנשים היו צריכים לזחול אליו, וברגע שהשלושה שהגיעו ראשונים, זכו בתעודות שלהם וזכו לצאת לנצרת, 5 הנותרים המפסידים קיבלו את התעודות ונשלחו חזרה לג'נין. הפלסטיני מגיש לממצדיק את התסריך כדי לוודא אם הוא יכול לעבור או לא. אז אתה לוקח, מחליף למטה עם אישור העסקה אחר קרוע, מראה לו ככה שקראת לו את האישור. פלסטינאי כמובן נמצא בתדהמה, בשוק, בעצב, בכעס, בכל הרגשות מעורבים ביחד. להם שהם היו בלחץ, כי שוב זה אישור שנורא קשה להשיג מצידם, וזה מפרנס משפחה שלמה וכולי, וזה אנשים בוגרים. צריך להבין שתסריך זה הדרך היחידה שלהם לצאת משם, זה כל החיים שלהם, ומעבר לזה לוקח להם המון המון זמן להשיג אותו. גם אם הוא פג תוקף, לוקח המון זמן לאשר אותו מחדש. זה משהו שהוא בלעדיו... החיים שלהם כמעט ולא קיימים. ואז אחרי שהוא נלחץ, הוא אומר, בצחוק. Now the third and final round of testimony details the sheer insanity of the Israeli settlers' violence and then the double standards and apartheid policies used against the Palestinians. אתה המון פעמים מוצא את עצמך, צריך להתמודד עם יהודים מפרי סדר. בסופו של דבר מצאתי את עצמי מגנה לפלסטינים, עם המתנחל. התחושה שלנו הייתה שאנחנו יותר מגינים
על הערבים מפני היהודים. למה? כי היישוב היהודי שם היה מאוד אלים. יש סיטואציות שחוזרות ונשנות על זריקת אבנים מהצד היהודי לצד הפלסטיני. זאת אומרת, גם זרקו, היו זורקים, נגיד, שקיות עם זבל וחיתולים עם קקי וכל מיני דברים כאלה שהיהודים היו זורקים לגינות של הערבים. שמה שקורה זה בעצם יש קבוצה של אמהות שמנסות לקחת את הילדים שלהם בית הספר, והמון תושבים יהודים ראו אותם חוצות את הכביש והתחילו עליהם מטח אבנים. And then they start throwing bottles at the Palestinian home. והם פשוט הלכו, המתנחלים, בכל השביל הזה, דרכו נשקים וירו בחלונות, לקחו אבנים, בלטות, מה שאתה רוצה, פוצצו את הבתים של הפלסטינים מסביב. מתנחלים שמרססים צרורות מהאוזי שלהם לתוך שכונות אזרחיות באמצע הלילה. כשהגענו לשם, ראינו שיש קבוצה של יהודים שעומדת ומשגיחה, מתבוננת בשוק נשרף, ומהר מאוד אתה מבין שהם בעצם אחראים לזה שהשוק הוצת. מגיעה קבעית לחבות את השריפה. כמו שהם פותחים את הדלת, אז הם מקבלים מטר של אבנים מצד היהודים. בעצם מה שקרה זה שבחורה ערבייה באה עם הילדה שלה, אדם מתנחלים, בא, חטו, ירק לה בפנים. לא פעם יצאנו לחשוב כזה מה קורה אם הדברים היו הפוכים. אם זריקת אבנים הייתה מתחילה מהצד הפלסטיני, יחס של... הם מקבלים יחס של סוג של טרוריסטים. ופתאום אני שומע ככה צעקות, חייל, חייל. עזבנו את העמדה, רסנו לשם, ומה שגיליתי זה פשוט הקבוצה של המתנחלות האלה אספו עצים ללג בעומר, למדורה. אז מה שהם עשו, הם פשוט נכנסו אליו הביתה, והתחילו לפרק את הדלתות מעץ, את השולחנות מהמטבח, הם פשוט התחילו לקחת דברים החוצה. כי ילדים אוספים עצים למדורה, והעצים שהם מוצאים בדרך כלל נמצאים בדמות ארונות או דלתות של, בבתים של פלסטינים שגרים שם. לתאר מצב שבו קבוצה, חבורה של ילדות בנות 11-12 נכנסות אליך הביתה, מתחילות לפרק לך את הבית, את כל הכלי עץ שיש לך בבית, ואתה לא עושה כלום, כאילו מה אתה עושה? אתה עולה לקומה השנייה וצועק חייל, חייל, כי יש עוצר, אתה אפילו לא יכול לצאת מהבית. כל דבר, הם לא נענשים על זה, אנשים בכל מקום אחר, בכאילו סיטואציה אחרת שאני מכיר בחברה נורמטיבית, יש איזשהו... תגמול העונש, יש איזושהי מערכת אכיפת חוק. יש פה מערכת חוק שעובדת לכיוון מאוד מסוים. תמיד מאחורי הגב, כאילו המתנחלים מקבלים מה שהם רוצים. שיתייחסו ככה לבן אדם, אבל אסור לי לגעת. חוץ שלך, אתה חייל, אסור לך לעצור אזרחים, אזרחי ישראל. אין דבר כזה לעצור באמת ילד של יהודי שחי בחברון מלעשות משהו. אין דבר כזה לעצור יהודי מלעשות משהו. If you see something of an Israeli doing something to a Palestinian, זה לא קשור אליך. בכלל, אתה פשוט מסתכל וזהו. אני החוק והסדר בתוך השטח הפלסטיני. בתוך השטח היהודי אני מושא ללעג במקרה הטוב. אסור לנו לעשות שום דבר, כאילו להגיד שום דבר ליהודים. So these Jewish settlers that live in Hebron are living under the same rights that I live in Jerusalem, but the Palestinian next to them, next house over, next building over, sometimes next apartment over, lives under my rule, my military rule. للمستوطنين هذه كل هالبيت كل المستوطنين هون ما فيش احنا تقريبا هذا الشارع احنا بنعدي منه بس عشان المستوطنين بلطخوا من هون وجيش من هون يعني ما فيش احنا على اربع جهات محاصرين تقريبا لانه فيش اي محل نطلع فيه يا المستوطنين بلطخوا يا الجيش يعني بالعيد يعني قرايبنا بدخلوش يعني قبل سبع سنين تقريبا اجوا قرايبنا علينا كان في مستوطنين قاعدوا يطخوا عليهم حجار ويعني رفعوا عليهم الاسلحه كانوا بدهم يضربوهم بالاسلحه حتى يعني احنا هون عايشين زي كنا بسجن يعني هذا ما كانش في شبكه كان كله زي هيك بس دربزين وهيك لما اجوا المستوطنين صاروا يطخوا حجار على البيت حطت لنا اياه السلطه يعني انت اي فر كل الدار عندنا كلها عليها شبك انه المستوطنين اي محل بيشوفوا فيش عليه شبك بتخونا عليه هاي صار عشان محطوط الشبك يجيبوا مقص يوصلنا الشبك شرموطه شرموط دير بالك انت ما تجيش هون بدنا نطلع من برا تدعي انت ما قلتش منا اتركيها مش عارفه شو بتعمل يا خيال בזמן שאני הייתי בצבא, הכביש הזה היה מותר לנסוע בו רק יהודים, רק מתנחלים. בשביל למנוע את הגישה מהכפרים, אז היו עושים חסימות עם... We actually welded shut their doors. We send Israeli soldiers to weld shut
those front doors of these families while everyone else who is not a Palestinian can walk freely. האדם הערכי הזה שמדבר על בריאות וזה, הוא עשה חסימה בכפר ונתן לסבתות וסבים לעלות עם עסקית ניילון שלהם מהדרך הראשית, איזה עלייה שסבתא שלי לא הייתה עולה, אם הייתה עולה הייתה גומרת שם. תושבים רבים לא יכלו להגיע לביתם ברכב, חלקם אף נאלצו לטפס על גגות וגדרות כדי להגיע הביתה. פשוט היו עושים עיקוף כזה, שזה כלל גם הרבה מדרגות. למה אני אומר את כל המדרגות? כי היו אנשים זקנים, היו ילדים קטנים שיום יום שולחים אותם. זה היה ממש מגוחך כאילו לעשות עיקוף כזה. אישית מאוד כאב לי העניין הזה, שהייתי חייל די מורל ו... I realized that my job is actually to maintain an apartheid system. Now, as disturbing and infuriating as this all is, we need to also recognize that these soldiers and these settlers have been psychologically manipulated into believing that they are fighting pure evil. אפילו לא רציתי להתגייס, וכשהתגייסתי, אמרתי לעצמי, אוקיי, זה מה שיש לי לעשות, אז אני כבר אלך למקום הכי קרבי שיש, ואני אתן שמה את הנגיעות האומניות שלי. ואני הפכתי למפלצת שאני לא יכולה להסתכל על עצמי בעיניים. And while I'm definitely not absolving him of their indefensible crimes for which they should pay, I'm also very much aware that while they ignorantly and naively believe themselves to delusionally be fighting on the side of justice, humanity and truth, there is a shadowy hand behind their indoctrination that weaponizes them and millions of people all around the world into very tragically and ironically serving that which they mean to protest. And that is the side of injustice, elitism, and deception. And that skilled grandmaster chess player, that insidious parasite class that divides decent people worldwide and has done so throughout history through the manipulation of racism, religion, politics, and so on and so forth, that's the real enemy. Now, our ignorance is what gives them power, but our disillusionment and awareness weakens them. So keep spreading awareness, my brothers and sisters. Keep fighting their elaborate deceptions with verifiable truth. And whatever you do, never, ever surrender.